הארומה של היין הישראלי לא רואה ממטר את הארומה של היין האיטלקי. הרומנטיקה של היין הישראלי לא רואה ממטר את הרומנטיקה של היין הצרפתי. והתשוקה של היין הישראלי לא רואה ממטר את היין הספרדי. בקיצור, היין הישראלי הוא עשיר, הוא טעים וייחודי. בשבילי תמיד יין ישראלי. לא תמיד, רק יין ישראלי. בשבילי רק יין ישראלי. סער בוטיק יין ישראלי, בן יהודה 126 תל אביב. סער, תמיד רק יין ישראלי. רק יין ישראלי. 03-550-1901